מה זה? מה אתה עושה? לא, לוחצים פה, פה. מה, קוקי? ישנת? חלמתי חלום. טוב שאתה עוד בגיל שחולמים. מזל שאני לא מרטיב. מה חלמת? האמת? חלמתי שאני רוכב על סוס ים. יש סוסים באזור. איפה יודע? איפה? במכמורת. Hold your horses, איגור. למה hold your horses? בוא ניסע למכמורת, אני מכניס לך מכמורת. ועוד 160 מטרים לימינה. Burn, burn, the ring of fire, the ring of fire. אידי, זה לא מה שהתכוונתי. גדי, זה מה יש? זה לא מה שחלמתי, אבל. אז זה לא החלום. אז אתה רוצה שנרטיב לך את החלום, ניקח את הסוס לים. אולי אם ניקח את הסוס לים, זה יתחבר. הנה, איציק. איציק, אתה מוכן לקחת אותנו ל... אהלן, חבר'ה. אהלן, מה נשמע? מצוין. אתה מוכן לקחת אותנו לים? כן, בהחלט. אני צריך סוס, חצי כוח סוס, שנוסע לאט. אז יש את הסייחה של הסוסה, היא חצי כוח סוס בינתיים. ואתה, ידי, מה אתה רוצה? אני רוצה סוס טורבו. When hearts like ours meet. ובזינוק אחד, עולים, מתיישבים בעדינות, רגליים, שמים ברכובות, רק את קצה הרגל, למען הבטיחות. את המושכות, זה ההגה והברקס שלכם, שיהיה חופש, אבל קצר. לא מתוח מדי ולא ארוך מדי. נקב בקצב איתי, נקב על הדיונות, חול, מאוד פשוט, וכמובן נגיע לחוף הים, נגשים לך את החלום. Love is a burning thing and it makes אני אין לי חלום בכלל אחר bound by wild desire I fell into a ring of fire ידי חכה לי גדי הגענו לים to a burning ring of fire בוא גדי הנה אתה בחלום Flames went higher and it burns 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 the ring of fire the ring of fire ידי מה גדי אני בקושי יכול ללכת מה כואב לי כל התחת מהסוס אתה רחבת על סוסה, בבא. אז מה אנחנו מכינים היום? אנחנו מכינים סביץ'ה. בלימון ובמלח ושמן זית וירקות, וגם דג טרי. אז איך אני יכול לעזור לך? לימון, אם תסחט לי לימון, אני אשמח. אידי, אני נשבע לך, אתה סוחט אותי, אני לא במצב טוב. תסתכל, נו, תראה, נפוח לי פה, תסתכל. תראה, כל התחת שלי נפוח. מה גדל לך שם, גדל? ראית? כל זה בולט? זה לא היה בבוקר. אותו, תראה משם איזה תפוז שיהיה לנו ככה לרעננות של המנה. תפוז? תפוז. אבל אתה רואה שאני בקושי הולך. תפוז אחד, גדי, תפוז אחד. גדי, מה העניינים איתך? מה, אמרת לך להביא תפוז, לא? הדולפין רוצה לדבר עם הסוס. תכניס את הדולפין לאוטו ותבוא עם התפוז. אני בא. בכל סביץ' שצריך להיות גם לימון וגם תפוז? לימון חייב. כן. לימון חייב ומלח. זה משמר את המנה ומבשל אותה. והתפוז? התפוז נותן לה טעם. אם אני אתן לסוס פלפל חריף? שלא תעיס. שלא תעיס, תן לו תפוח עץ. הסוס לא פחות טוב מדולפין. תראה, זה לפחות לא מפלסטיק הסוס. אידי, איזה דג זה? זה לברק. לברק שהם מגדלים אותו ביוון. רגע, אז איך הוא הגיע לפה? הוא הגיע באונייה. אוניית קירור. כן.
למעשה, סביצ'ה זה שם אחר לסושי. זה דג חי. זה דג חי, מה? לא כל מה שזה חי זה סושי, מה? אידי, תשמע, זה לא בסדר. אני בקושי הולך, נראה לי שאני צריך קינוח. קינוח? תאכל את זה, אחרי זה אני אעשה לך קינוח. אתה תפתח את היין, אתה כבר צריך לדעת לפתוח את היין. אגב, חיי הסוסים שבדרך. ניו, כך. עוד אחד? יש לנו פה 300 גרם קמח. אבקת אפייה, ראית? אבקת אפייה, כן. סוכר יש? סוכר זה טוב. חמאה יש? חמאה זה נהדר. אתה אוהב חמאה? מה, לא רואים עליו? נראה מה יקרה לזה. יאו, יאו. מאוד יודע לעשות. מאוד. זה הבפלה, הבפלה הבלגית. מה אני עם איציק באמת, תגיד לי? איציק זה ששבר לי את הגב. אמרת, עשו שבר לך את הגב, לא? נכון, אז מה, לקרוא לו? בטח, מה, לא אוכל איזה בפלה? אני הולך לקרוא לו. איציק! עונה, איציק, אתה לא יודע מה קרה לי. נו? אתה לא יודע, אני לא יכול ללכת. תראה, כולי, תסתכל. איך התנפח לי אותך? אתה רואה? רואים, כן. בוא, בוא, בוא. איגי, אלוק. שקן, תוכל. תוכל, תקדל. אם לא טעים, תגיד לי, אם טעים, תגיד לו. טעים עוד. משהו משהו, מעניין. כל הכבוד, כל הכבוד. תגיד, איציק, אני יש לי ניסיון בגידול דולפין, אבל איך זה, מה זה אומר לגדל סוס? לגדל סוס זה המון עבודה סביבו. מחלה, טיפול, הברשה, ניקוי, אימון, אילוף. ומאיפה הגעת לזה? ככה סתם פתאום יהיו לך כוח בסוסים? התחלתי לרכב על חמורים. היום זה מתגלגל לסוסים. חברות וחברים, אנחנו נפרדים כאן מהסוסים, אבל אם יש לכם מתכון שקשור לסוסים או לים או בכלל, זה האתר שלנו, הנה זה עולה על המסך. פרס, גם הוא עולה על המסך. מתנת נאו אנד גו, תוכנת ניווט לרכב, איי גו 8. ואתם, תהיו איתנו שבוע הבא.